אנשים מפחדים לתת יותר מחומש. זה לא פחד, אימא לפחד. אימא לפחד. אימא לפחד. קודם כל, החפץ חיים מביא בשם השיטה מקבצת, בשביל תורה מותר לתת יותר מעט. כל ליגה, אתה קונה, שם דומה. זה מחלק גשב. It's a business. It's a business, אפשר לתת כמה. חצי. So wie viel darf geben? חיים של דרוס. זה כן גם חצי מהרווח. חצי מהרווח, אתה תרוויח $10 מיליון, תן $5 מיליון. ובזכות זה הוא יצליח יותר? Ich weiß nicht, ich darf nicht zu lange Geld, lass zu lange Mauer. Das ist